צריך לדעת, מי לא צריך אמונה בדור הזה? מי לא מחפש אמונה? כולם, רק תן לי אמונה, תן לי איפה להאחז. היינו לפני כמה שבועות בקבר של חבקוק הנביא, שמידן על אחת, וצדיק באמונתו יחיה, וצדיק באמונתו יחיה. היום עם כל מה שיש, כל האיסורים, אין בית שחופשי מן האיסורים. אין בית שחופשי מן האיסורים. אז כל אחד מחפש לו איפשהו להאחז. איזה נקודה של אמונה, משהו, איזה עבודה לעשות, כדי להרגיש, להכניס את האמונה לבפנים ללב. וידעת היום והשבות האלה לבך להשיב אל הלב. אין אחד שלא מחפש את זה. אבל היום אנחנו כבר כולם יודעים לפני ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי, זכותו יגן עלינו אמן. וכתוב בזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי אומר את זה בעצמו, דבר שהיהודי עושה אותו, הוא מכניס לו אמונה. וכך אומר רבי שמעון בר יוחאי, התנא האלוקי, אני מעיד על עצמי, מי שרוצה להסתכל ברש ההידרזותא, אני מעיד על עצמי, לכל אלו שכאן גם איתי היום, שמיום היותי על פני האדמה, לא ביטלתי שלוש סעודות של שבת. מה אתה צריך לעשות? לאכול, פת. ערב שבת, בבוקר, לפני שקיעה. שלוש סעודות של שבת. אומר רבי שמעון בר יוחאי, והיו ימים שהייתי צריך לעשות תעניות, אפילו בחול, ברגע שאכלתי את השלוש סעודות הללו, לא הייתי צריך לעשות כלום. אפילו בימי החול. ודעו לכם, שמי שזוכה לעשות את אלו השלוש סעודות, זוכה לאמונה שלמה. אתם שומעים? זוכה לאמונה שלמה. יש דברים שבן אדם צריך לעשות אמונה, לעמוד באיזה ניסיון, מתחזק, זוכה לאמונה. אבל יש גם את הדברים הסגוליים. אומר לך רבי שמעון בר יוחאי, אני מעיד על עצמי. אתה אוכל שלוש סעודות פת? כן, היום אנשים, בן אדם אוכל, כבר אין לו כוח, מוותר על סעודה זאת, מוותר על סעודה זאת. מי שלא מוותר גם אוכל, אבל לא חושב על זה. לחשוב על זה, שאני אוכל עכשיו, זה מכניס לי אמונה ללב. מחדיר בי אמונה. סעודת שחרית, סעודת ערב שבת, סעודת של מנחה. שלוש סעודות מחדיר לי אמונה. אם היו שואלים אותי איפה זה כתוב, היה איזה רב אומר את זה, הייתי שומע, וזה טוב, אומרים סגולות. אבל פה הרשב"י אומר, אם הרשב"י מעיד על עצמו, מי יכול לדבר אחריו?